אתה יכול להתחייב לעיני המצלמה שלא יאונה לי כל רע? מה שנאמר, ארץ זבת, חלב ודבש. סבא שלי גידל דבורים. אני אוחז בפטיש המקורי של סבא יוסף. אני הייתי נכד הבכור. הרבה פעמים הוא לא היה קורא לי בשמי אלי, הוא היה קורא לי נכדי. דבש ניגר כמי נהר, כמי נהר. דבש ניגר כמי נהר, דבש ניגר. הדבש חומר נגרש, חומר נגרש מיערה לאגנים, לאגנים. אז את מי אנחנו הולכים לפגוש היום? אז תראה, קודם כל מאחרינו פאת העיגול של נהלל, המושב הראשון בעמק, טרקטור נוסע, שדות חרושים. תראה, אנחנו הולכים לפגוש נכד מנכדי נהלל בשם אלי דרומי, אלי בעין, כן, שהוא דבוראי, עם קצת מזל, בזכות העונה היפה הזאת גם נרדה איתו דבש, ונזכה לקיים את מה שנאמר, ארץ זבת, חלב ודבש. אתה יכול להתחייב לעיני המצלמה שלא יאונה לי כל רע? אני לא נעקץ היום? האמת שאתה לא תעקץ, כי אתה תנהג בכל סידורי הבטיחות. זה העניין מבחינתי. אני יודע. אוקיי. הישרדות. וזה הבחור. זה האיש האמיתי. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב לך, שלומי. שלומי, אלי. אלי בעין, נכון? אלי בעין, השם הנכון לבטא את זה אלי. אלי? אלי. מה אנחנו הולכים לעשות, אלי? היום אנחנו מתחילים להביא את הדבש הראשון של עונת הרדייה הנוכחית. תראה, בכוורת אבל, צריך להגיד, לא, חבר'ה. יש בין 30 ל-60 אלף. עד 100,000. עד 100,000 דבורים. כמה יש בכוורת הזאת? בכוורת הזאת יש 80-90 אלף. מה הסיכוי סטטיסטית שמישהי מהן תרצה לפגוש אותך? שום דבר. אז תראה, לזה קוראים כובע וכפפות, אנחנו נלבש אותם. זה לא טוב לי. אנחנו נותנים עשן בפתח של הכוורת. הדבורים מזהות את העשן כשריפה שמתקרבת, וכתגובה לזה, הן הולכות לחלות של הדבש ואוכלות הרבה דבש. ברגע שהן מילאו את הבטן, הן נעשות כבדות ושקטות. אני עובד בשיטה שלימד אותי סבא שלי, שהוא היה מאוד בעד עבודה שקטה ועבודה ללא חומרים. הנה חלה דבש יפה. ברגע שהתאים מילאו את התאים והדבש כבר בשל, הן חותמות אותו בדונג. וואי. פה זה הכוורת, תראה כמה, פה יש הרבה דבורים לעומת בארגז העליון. אני לא נהניתי ככה משלומי הרבה זמן. הוא שקט, הוא רגוע. הלב של הכוורת זה המלכה, ומלכה יש אחת. היא האמא של כולם. והם עובדים כולם בשביל המלכה, בשביל ההמשכיות של המין. אלי, יש מערכת דומה לזה אצל בני אדם? זה מערכת שונה לגמרי. המלכה מזדווגת פעם אחת בחיים שלה, וקוראים לזה מעוף כלולות. היא עפה מהכוורת, יכולה לעוף קצת רחוק אפילו, עם קבוצה של פועלות ששומרות עליה ונותנות לה אוכל, והיא יכולה להזדווג במסע כלולות האלה עם בין 20 ל-40 זכרים שונים. למלכה יש בבטן מיכל שבו היא אוספת את הזרע של כל הזכרים. היא יודעת לשחרר תא זרע אחד והיא מטילה אותו, וזה תהליך מאוד מהיר. היא יכולה להטיל ביום עד 3,000 ביצים, והמשקל של 3,000 ביצים הוא יותר מהמשקל שלה עצמה. ביום. עכשיו אנחנו נאסוף פה את כל הארגזים לטרקטור ולחדר רדייה. בשלב הזה אני חושב שיהיה טוב לתת לבני המקום לעבוד לבד, ולא להפריע להם, ולא לבלבל אותם, ולא להרגיש את הדברים. אגב, יש פה אחת אתה רואה שהיא איתי?
קודם כל, לפני הכל, אני רוצה לשבח אותך על חוש אופנתי, משובב נפש, מעורר השראה, מפתיע, קפיצי, קופצני. תסביר לנו מה זאת החולצה אשר אתה לובש. כי אנחנו באנו בשביל הדבש, והנה כתוב אצלך, בשבילי רק חלב ישראלי. אני בעצם גדלתי מיומי הראשון על רפת. לא היה דבורים במשק הזה. סבא שלי גידל דבורים, והדבורים שלו התחסלו בתאונה קשה מאוד, 10 שנים לפני שנולדתי. באיזו שנה אתה נולדת? 48. סבא שלי במקור היה קוטלר, ושהוא היה בחיל הפרשים של צאר ניקולאי, כי הוא חשב שבשביל לעלות לארץ ישראל הוא צריך ללמוד מלחמה. סבא היה אומר שגוי שיקור אחד נכנס לכפר שיש בו 1,000 גברים יהודים, כל 1,000 הגברים היהודים, מהפחד להתעמת עם הגוי, היו בורחים ליער. וסבא אמר שזה חיים לא טבעיים. איך קראו לסבא? יוסף. יוסף. אני מכיר אותו בתור פקר הרצען. נכון. למה? כי מאיר שלו, הסבתא של מאיר שלו וגם הסבתא של אשתי, הם ממשפחת פקר. אמרנו פקר הרצען משום שמאיר שלו פרסם את הספר רומן רוסי. מין ביוגרפיה דמיונית מחיי העמק ומן העלל. פקר הרצען, סבא שלך, היה דמות בספר הזה. כולם היו אנשים מאוד רציניים פה, הדור הראשון. סבא שלי הוא היה מאוד רציני, אבל הוא גם ידע לצחוק. והוא מאוד אהב ילדים, והוא מאוד אהב לספר סיפורים. זה הבית של הסבא? הבית של הסבא. הייתי נכד שמחפש את קרבתו. אין הרבה כאלה בימינו. ופה היה לי זיכרון שנורא ריגש, הייתי חולה עליו. איך סבא היה מתגלח. היה ברז אחר יותר פשוט. וסבא שלי, כתוצאה מארוחות של ערבות רוסיה, הזקן שלו, הוא לא יכל לחתוך אותו, זה לא עם סכין גילוח, רק עם תער. אתה נגעת בזקן הזה, אתה זוכר את איך הוא חוטי ברזל, כמו מברשת פלדת. תיגשתי בזקן שלי די, אתה נמצא שאתה לא, זה דומה, תגידי, תן לי כמה, מה זה? זה שפה, זה בדיחה? זה עדינים, זה אנשים עדינים. עכשיו, הסבון הרגיל עם הזקן היה סותם מיד את כל הביובים. אז הייתה הסבתא נעמדת פה עם עיתון דבר של היום, שכבר גמרו לקרוא אותו, והוא לא היה משחרר לפה את העיתון. אלא לעיתון, וזה הייתה זורקת בשדה. והוא היה מתגלח עם התער שלו, ואני הייתי עומד פה ולא מבין איך הוא לא חותך את עצמו. רגע, ואתה היית הנכד האהוב? מה השאלה בכלל? היית הנכד האהוב? ברור שואל. אני הייתי נכד הבכור. הרבה פעמים הוא לא היה קורא לי בשמי אלי, הוא היה קורא לי נכדי. אתה מדבר המון על סבא. ועוד לא שמעתי את המילה אבא, ועוד לא שמעתי את המילה אמא. מה מצאת אצל סבא שלא היה אצל ההורים? תראה, אמא שלי נולדה בחיפה, והיא גם כן מותה מוצא אוקראיני, כשהיא הייתה בת 8, היא הייתה יתומה לחלוטין. סבא שלה נרצח בחיפה על ידי ערבים. אמא שלה נפטרה עוד קודם, בגיל קטן שהייתה תינוקת, והיא גדלה בבית יתומים. ואבא שלי, הוא היה בן אדם אני נורא אהבתי אותו, אבל היה בו כנראה איזה סוג של פגיעה מבחינת הרצף, מה שקוראים. כן. שהוא לא היה, הוא לא תפקד כמו אבא צריך. מבחינת הרגש? מכל הבחינות. הוא לא הביא פרנסה. במה הוא עסק? הוא היה חקלאי, ולא היה חקלאי לא מצליח. אז גדלנו בתנאים, אפשר להגיד, עוני קשה. איך קראו לאביך? כן, מנחם. מנחם. כן. הוא היה בן אדם באמת מתאים לו השם הזה, כי הוא היה איש כל כך טוב. הוא היה רך? היה בן אדם רך. ולהיות רך במושב כמו נהלל, זה לא טוב. האנשים בנהלל, כל אחד כמעט, חשב שהוא פסגת העולם. אני כשאני שומע על מישהו באישה, אני קודם כל בעדו. תראה, אתה בעדו, אבל הדור השלישי הזה, אני מעריך שזה היה לא פשוט. זה היה לא קל. אני מרגיש שעדיין לא קל לך שאתה מדבר על זה. עכשיו כן, זה לא קל לזה. תשמע, זה זיכרון לא טוב. זיכרון קשה, בוא נקרא לזה ככה. הסביר לנו מה זה המבנה היפהפה הזה.
המבנה הזה זה היה בית המלאכה האחרון של סבא יוסף, וזה היה סוג של איכל, מבחינתי איכל קודש. באמת? לראות אותו איך שהוא עובד פה. מה הוא יעשה פה, אבל? סבא היה רצען ופחח. אני אוחז בפטיש המקורי של סבא יוסף. כן. והוא היה מכופף פה את הפחים ומלחים אותם. לראש הערובה. אבל סבא יוסף לא יכל בלי איזה קישוט. זה חמוד. אז היה לו פה את הדברים האלה. היה איזה הדרת כבוד של בן אדם, שהוא התפרנס בדחק, אבל מיגיע כפיים, מעמל. נכון, כן. באופן כללי הוא המון דיבר איתי על ציונות. אני הלכתי להאחזות הנחל חצבה. הייתי בגרעין השני שהלך לשם. והיה לי ברור שאני צריך לחזור לפה, כי פה היה קושי נוראי. ואז הודעתי להם שאני נשאר שם. וסבא שלי בערוב ימיו, שהוא כבר היה ממש לא בריא, הוא נסע באוטובוס לחצבה. לפגוש אותך? לפגוש אותי ולהגיד לי, נכדי. נכון שחצבה זה הגשמה וזה ציונות, אבל אתה חייב לחזור לנהלל. ואז חזרתי לנהלל, והיה לי קשה מאוד פה בהתחלה, מאוד קשה, מבחינה חברתית קודם כל. למה? כי המושבניקים זה איזה מין חברה שהיא מאוד סגורה, ויש פה מעמדות. ונתקלתי... אבל אתם הייתם בתחתית הסולם? כן. אתה יודע, אני שהייתי בתור ילד, הייתי הולך עם אבא שלי, שהוא היה מביא את הביצים של התרנגולות, או את החלב שלו, שהיה לו קצת, הכל קצת. ואז היו נפגשים המושבניקים באותו מקום, איפה שהם מביאים את התוצרת. והייתה מתחילה שיחה. ואני ילד קטן, ואני קלטתי את רוח הדברים. ואבא שלי לא. שמה שצוחקים עליו? כן. אני לא מתבייש להגיד שהיה לי רגשי נחיתות. ולסבא... אגב, לכולם יש. לכולם. גם לא יש, וגם לי יש, וגם לא, וגם לא. לא, ויותר מזה, כל אדם שאתה תראה שהוא יצירתי, שזה, ותשאל אותו מה המקור לאופן שבו אתה מתנהל בעולם, זה הפצע. ברור. זה הדברים האלה, התמודדתי עם זה, ומהר מאוד הצלחתי מאוד בחקלאות. אבל אם אני שואל אותך, מה בעיניך ממרום גילך ומעמדך וניסיונך, ההצלחה הכי גדולה שלך? א', אשתי. אוקיי, תודה רבה, זה לא יסף. אשתי, מזה זה כבר מקיש להכל. אוקיי, ניצה. כן. פה זה החדר, הגענו לחדר עדייה, שבערך בנינו אותו בערך לפני 25 שנה. רגע, סליחה שאני עוצר אותך. יש פה אירוע. שלום. שלום, היי ניצה, מה העניינים? גוני דרומי הוא הבן הקטן של הבן הבכור שלנו. נעים מאוד. אתם נראים כמו שני שומרי סף, אתם תיתנו לנו להיכנס בסוף, זה יהיה בסדר? רק אם תסגרו את הדלת אחר כך. זוזו דבורים. יש פה הרבה דבורים. אני לא אוהב את זה. מה החלק שאתה יותר אוהב, לטפל בדבורים או לרדות דבש? לאכול את הדבש. לאכול את הדבש. פעם שהתחלתי, שהייתי עוד ילד, היינו פותחים את הציפוי עם המזלגות האלה, ופה זו הייתה חוויה לי מאוד גדולה שהייתי עובד עם סבתא בבושקה, והיא הייתה עוזרת לי מאוד, וסבתא שלי זה היה כוח עבודה אדיר. מי שלא יודע מה זה סבתא רוסייה, אז הוא הפסיד. והיום יש לי את המכונה הזאת. עכשיו אני אפעיל אותה, היא עושה קצת רעש. אז יש פה שתי מכונות עיקריות. יש המכונה הזאת, שהיא מכונת פתיחה. היא פותחת את הציפוי של הדבש. ויש את המכונת רדיעה, שהיא עובדת על שיטת הצנטריפוגה. אוקיי. ככה? כן. תשמע, יש איזו שאלה שמרחפת מעל המפגש שלנו איתך, שאנחנו כל הזמן מנסים, דור ההמשך. איפה הילדים? אבל יש פה איזה דילוג מסוים. יש דילוג על דור. אז הילדים היום, אף אחד מהם לא עוסק בחקלאות. אף אחד לא עושה. ומה הם עוסקים? הייטק. הייטק. כולם בהייטק. זה קשה כשהילדים לא המשיכו בחקלאות? לי לא.
אני נורא היה חשוב לי שהם יעשו מה שהם אוהבים. תודה רבה. ומה שהם מתאים להם. כי אני ראיתי פה, ראיתי גם בנהלל וגם בכפר יהושע, אנשים שהוסללו לעבוד במשק, וזה לא התאים להם. אתה מרגיש שהוסללת לעבוד פה? אני הוסללתי, אבל זה התאים לי. זה לגמרי התאים. אילן, יש עסקה כזו. אתם מארחים אותנו יום שלם, משתדלים ששלומי לא יעקץ, יוצקים לנו דבש נהדר, ובתמורה, אני אכין לכם משהו לאכול, אבל שלומי ינגן וישיר אפילו. ומה שנעשה היום, תראו, הדבש, קצת כמו יין, הוא אוכל בפני עצמו. אני אוכל דבש בחפית, משום שדבש זה טעים. מקסימום... בחפית, אגב, כפית הוא לא נוגע, אתה נותן לו, הוא יורק. אני לא לוקח בחיים כפית דבש, אבל בחפית אני אוכל. כיוון שדבש כבודו במקומו מונח, אנחנו נשאיר לו את כבודו ונעשה לנו, ניקח את נתח הבשר הזה, נפרוס אותו דק, נכין לו מין משרה כזו, מרינדה, שעשויה מדבש, שום ופלפל ירוק חריף. אותו אחר כך נקפיץ במחבת, אבל זה היה הרגע האחרון, מפני שלפני זה, באותה המחבת אנחנו נתגן לנו צ'יפסים דקים, ונכין סלט צ'יפס. אנחנו נתחיל, תראה את הדבש המושלם הזה. זה יפה יפה, ואנחנו נוסיף קצת ממנו. זה קצת? זה קצת. עכשיו תראו, איזה כמות. אתם יודעים שיש טכניקה של שימור בשר בדבש. נכון. אני אטבל בזריזות את הסלט, הרבה מאוד לימון. ביקשתי לשיר את השיר דון קישוט של יונתן גפן, שם טוב לוי. יונתן גפן בן המקום, בן נהלל. והייתה התנגדות מסוימת, היא די חשב שדון קישוט אולי זו לא הדמות ההולמת ביותר לאלי בעין. ויכול להיות שהוא צדק ויכול להיות שלא, כי אם יש דבר אחד שאנחנו למדים מכל מפגש עם כל חקלאי, זה שהם כולם דון קישוטים. והשיר הזה, יותר משהו מתאר מאבק חסר תוחלת בתחנת רוח, הוא מתאר שריד של תקופה שנגמרה. אז דון קישוט מאת יונתן גפן, שם טוב לוי, לייב עם נהלל. שים את השריון בתוך תיבה, לא מתים יותר מאהבה. לדול ציניה יש שיער שיבה, כל האבירים הלכו אל הצבא. לדול ציניה יש שיער שיבה, כל האבירים הלכו אל הצבא. דון קישוט, אתה יכול לנוח, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט. תשתול כמה חבצלות בגן, תשלם את המיסים בזמן. המלך מת ועל כתרו נפל, כל המלחמות עכשיו זה על חשמל.
מלך מת ועל כתרו נפל. כל המלחמות עכשיו זה על חשמל. דון קישוט, אתה יכול לנוח. יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק. אתה לא תספיק, דון קישוט. סנצ'ו פנצ'ו לדרכו הלך. כל הבירים קנו אקדח. תהיה רגיל, אל תהיה גיבור. אם תתחיל לשבור, לא תוכל לגמור. תהיה רגיל ואל תהיה גיבור. אם תתחיל לשבור, לא תוכל לגמור. דון קישוט, אתה יכול לנוע. יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק. אתה לא תספיק, דון קישוט. יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק. אתה לא תספיק, דון קישוט. תראו, מי מגיע סוף סוף? אפילו מצאתי פה פרחי כליל החורש. וואי, כן, הוא-אה. רק זה היה חסר לנו. הוא-אה. כליל החורש. כמה זה טעים הדבר הזה, חביבי. כן, נכון. זה מעולה. משהו. מעולה ומיוחד. אני אשמח אם תספר לנו את סיפורו ההירואי ששמרנו לסוף של סבא יוסף. סבא יוסף היה מומחה מספר אחד בארץ לסוסים. וכולם ידעו שהסייח של סבא הוא הכי טוב לעבוד איתו. ושהם אכלו צהריים, סבא וסבתא, פתאום שמעו זעקת אימים של סוס מהחצר. זה היה בקיץ, וסבא יצא עם חולצה קלה, ככה, והוא רואה שהסוס היה קשור לעגלה, והוא נסע עם העגלה לתוך הדבורים, והפך את הכוורות. והיה ענן שחור אדיר של דבורים, ועוקצות את הסוס, והסוס לא יכול לברוח. הוא הוציא עולר ורץ לתוך הענן, חתך את החבל של הסוס, וואו. הסוס ברח, סבא ברח, הגיע עד הבית, התמוטט. מי מהם? שניהם. וקראו לרופא, והרופא בדק לו דופק, ובדק לו את הריאות. והרופא אמר לסבתא שלי, תביאי סדין.
סבתא הביאה סדין והרופא כיסה את סבא ואמר, זה מקסימום עוד 5 דקות. אי אפשר לחיות ככה. סבא שלמרות שהוא היה בלי הכרה, פתאום שמעו קול מתחת לסדין. יוסף היה 8 שנים בחיל הפרשים של צאר ניקולאי ושרד, עם קוזקים. יוסף לא מת כל כך מהר. אחרי 3 ימים סבא קם, ואחרי 3 ימים הסוס מת. לחיים, חביבי. לחיים, תודה לכם על יום נהדר ומתוק במיוחד. אתם אנשים מתוקים, מדבש. חיים.